זה פשוט דבר בלתי נתפס. תינוק שנולד מצפה לחיבוק של האימא, להרגיש את החום שלה, לגוף של האימא, ולזה לא זכיתי. כשאני נולדתי, החדר התמלא בצעקות של החיות של האימא ושל הרופאים והמולה, הכל נקדע באותה שנייה. היא נפטרה ואני נולדתי. גדלתי וידעתי שיש לי אימא באיזה מקום, הייתי בטוחה. אבל איפה היא, אני לא ידעתי, זה דבר... לא סיפרו לך? לא סיפרו, לא סיפרו. וכולם, כל השכנים ידעו את הסיפור, כולם ידעו סיפור. חוץ ממך? חוץ ממני, כולם שם, את יודעת, לא מדברים. הם לא דיברו על כלום. לא דיברו, כן, זה היה, כן, לא מדברים. השתדלתי תמיד להיות נורא טובה, כי אם אני אהיה טובה, אולי היא תגיע. בעצם 19 שנה, אף אחד לא ידע שאני מחפשת את אמא שלי. אף אחד לא ידע, לא סיפרתי לאף אחד. ומה קרה בגיל 19? בגיל 19 גמרתי, בדיוק באותו יום שגמרתי את הסמינר, למדתי בסמינר לגננות בתלפיות, אומרים לי, מירי, המנהל קורא לך. מנהל קורא, אני הולכת. ואז אני יושבת מולו, אומר לי, מירי, בזמן האחרון משהו מפריע לך. לא הבנתי למה הוא מתכוון, לא הבנתי, אמרתי לו, למה אתה מתכוון? הוא אומר לי, נראה לי שאימא שלך נפטרה בלידה. ואז הוא אומר לי, ממשיך הלאה, כאילו... הוא אומר לי, יש לך דודה שקוראים לסרה? אני אומרת לו, כן, אומר, מחכה לך בחדר ספורט למטה. ואני זוכרת רק את התמונה, את היד שלה ככה, רועדת, זה מרעד ככה, היא רועדת ואומרת לי, מירי... מה היא אמרה לך? היא רצה לדבר איתי, אמרתי, אני יודעת הכל וברחתי, לא, באותו רגע לא שמעתי כלום. המשכתי הלאה, הלכתי לרעיון עבודה לקייטנה, ובאותו רגע ידעתי שאימא שלי מתה. אני עד היום תוהה איך לא נפלתי, איך לא בכיתי, איך... לא יודעת. יש גם רגשי אשמה סביב העניין הזה שזה קרה בלידה שלך? בוודאי, אני... שנים, את יודעת, אני שנים בהספדים שאני כותבת, וכל מה לילדים, אני כותבת כל מה שאני מבקשת סליחה, שאני... היא כל כך ציפתה, היא עברה את השואה, עם האחים שלה, היא הביאה את האחים לארץ, כי ההורים מתו בגטו, היא סחבה אותם בכל ה... עד שהגיעו לארץ, וברגע הכי נשגב, הכי נפלא של החיים, היא נפטרה. תראי, עשיתי על זה הרבה עבודה, אבל זה... להגיד לך שעד היום אני נקייה מזה, אני לא יכולה להגיד את זה. מרגישה אשמה? אני לא יודעת אם אשמה, אבל צער. מבקשת ממנה סליחה? כן, ודאי. הייתה אימא שילדה וציפתה, וחיכתה, והתרגשה, ונפטרה. וודאי. עם ההרגשה הזאת ועם הכאב הזה, המשכתי את החיים הלאה. הייתי גננת, הלכתי לאופקים, והייתי גננת, וגידלתי 7 ילדים, ורק כשנולדה נכדה ראשונה והסתכלתי עליה, אמרתי לי, לך רגע, אז מי הניק אותי בכלל? איפה אני הייתי? ואמרתי לה, והתחלתי לבכות בכי, אני זוכרת, אמרתי לה, אז רגע, איפה הייתי 4 שנים? רק בשנים האחרונות התחלתי לגשש מה היה, איך היה. לא היה מי שיגדל אותי, כי אבא שלי היה במקולת. אבא שלך לא לקח אותך הביתה? לא, לא. צריך לפרנס גם. אז נשארתי בתוך בית חולים, שנה שלמה בהדסה, בתל אביב, בית חולים הדסה. ואחרי שנה, שכבר אי אפשר להזיק תינוקות, אז לקחו אותי לויצו בתל אביב. בתקופה הזאת, אבא שלי התחתן עם אישה מבת ים, והוציא אותי מויצו. אבל האישה הזו לא רצה לגדל אותי, לא האימא שלי. ואבא שלי התגרש ממנה, ושוב החזיר אותי לויצו. ואז הייתי חזרה בויצו, עד שאבא שלי התחתן עם האישה המדהימה. מלאך בדמות אדם, זהו, מה שככה אני יכולה להגדיר אותה. ואז היה לי בית. בגיל 4. בגיל 4, בשנים הכי קריטיות. יש בך כעס קצת על אבא שלך שהוא עזב אותך? תראי, ברגע שידעתי כבר אבא שלי נפטר. כבר הוא לא היה בחיים, לצערי. היה לי יותר עצוב לי איך אני, למה אני נשארתי בבית חולים, לא למה השאירו אותי, את מבינה? ואני לא באה ממקום של... אני יודעת מה הייתה המציאות של החיים שלה, הוא גם לא דיבר הרבה. אבל זה מדהים אבל... שאת יכולה להבין את זה, שאת מכילה. כן, אין לי ברירה, אני מבינה, אני מאוד יש מבינה. יש לך ברירה, את יכולה לנטור טינה, את יכולה לכעוס. תראה, יש לי את כל הזכויות להיות מורמרת, להיות כועסת, להיות מסכנה. מגיע לי, כאילו, מגיע לי. אבל אני חושבת שמגיל שאני יודעת, אמרתי, אני אעשה עם הדברים האלו משהו אחר. ואני יודעת ידעתי תמיד שאני אהיה גננת. אז עבדתי עם ילדים.
ואני תמיד התעקשתי עם המפקח שאני רוצה לעבוד כמה שיותר קטנים, לא עם גני חובה, עם הקטנים יותר. אז הייתי גננת, אחר כך הייתי רכזת גיל הרך בגוש קטיף. תמיד כל החיים עבדתי עם ילדים. אני רק מנתבת לשם. זה קשור לביוגרפיה? אין לי ספק. והיום, ולמה עבדתי עם תסמונת דאון? אני כנראה מבינה אותם. כי אני הייתי איתם בחדר, את יודעת, ילדים סופגים את זה. אם הייתי בחדר בבית חולים עם ילדים כאלו, אז יש לי כנראה איזה קשר אליהם ואהבה אליהם, ומרגישה בזה שליחות. תגידי, מירי, בלידות של הילדים שלך, וואי. היו חששות מיוחדים? וואי, בלידות של הילדים שלי, יו. מה? מאוד, מאוד, מאוד. פחדת יותר? כל כך, ועוד איך. ואני זוכרת שבלידה הראשונה, אושר בלתי רגיל, אבל הפחד היה שליט בכל הדברים, וכשנולדה, אני זוכרת, הבת שלי הבכורה המקסימה, אני זוכרת שצעקתי בלי קול, אמרתי, ניצחתי את המוות, אני זוכרת, הייתי בטוחה שאולי גם אני אמות, ממש ככה, ממש ממש ככה. ואני זוכרת אחר כך ששמו אותה לגוף שלי, והחום, והאושר שהציף אותי, ואני זוכרת את המשפט שאמרתי, אני זה אני זוכרת, ניצחתי את המוות. וואו, זה מדהים, מירי. וכן, וניצחתי. לדעתי ניצחתי. כן.